שלום, מועדים לשמחה. אני רוצה לספר לכם סיפור שאולי אתם לא יודעים, ואני מאמין שאתם לא יודעים, כי אני לא מאמין שעם ישראל ודאי אטום לכל הכאב שיש בעם ישראל, כן? מה שאני מדבר זה לגבי כמה משפחות שנהרסו, שהיו בכלא בזמן הבריחה מגוש קטיף. וכל עם ישראל שתורמים כסף ועוזרים לאנשים כנראה לא מבין שחוץ מהאנשים שעזבו את בתיהם היו משפחות, בנים, בנות, גברים, נשים שהלכו להילחם בגלל שזה מלחמת מצווה על ארצנו. ואחד הסיפורים הגדולים היה בן שלי, שמשון, שאחרי שהערבים כיסחו אותם עם אבנים במואסי, הוא ניסה להגן על החברים והכל שקיבלו ונפתחו הראשים שלהם והפנים שלהם, ועמד על ניסיון לרצח, על זריקה אחת בלבד בחזרה לכיוון הערבים. עכשיו, בזמן הגזר דין שלו, שאני הצלחתי אחרי הרבה מאמצים שלא נתנו לי לקבל את בני לבית שלנו, כן? כל אחד היה יכול בסופו של דבר להיות אחרי זמן ממושך במעצר, להיות במעצרי בית, אבל לא בבית שלו, כי משום מה, אפילו שאני עם שנים ששחררתי ילדים ונוער ממעצרים ובתי כלא, לגדל אותם אצלי, מצווים של בית משפט מתל אביב, בני ברק, ירושלים ובאר שבע, שאמרו שאני ראוי ומגדל ילדים בצורה נפלאה, פתאום אני לא ראוי לגדל את בני, כן? ומה שקורה שכל אחד יכול, אני יכולתי לקבל בן של מישהו אחר, אבל לא את הבן של עצמי. וזה היה מאוד מעניין, מאוד מוזר, ואף אחד לא הצליח להבין את ההיגיון של השופטים במרכאות כפולות, כן? שהחליטו את ההחלטות המוזרות האלו, כן? בסופו של דבר, ביום של הגזר דין של הבן שלי שמשון, מה שקרה זה שנסענו אחרי מאמצים בבית משפט העליון, הצלחנו ששמשון יכול לחזור הביתה, ואני הייתי אחראי עליו והייתי צריך לעבור ולהביא אותו לגזר דין בבאר שבע. בדרך שיצאנו מהיישוב, משאית של ערבים, וזה לא חד פעמי, זה קורה כל הזמן, ניסו להשתמש במשאית שלהם כנשק, וניסו להוריד אותנו מהכביש, ובסוף ניפסו לנו את השמשה וניסו להרוג אותנו. בסופו של דבר, מה שקרה זה ששמשון התחנן לפניי, שהיום הגזר דין שלו, בבקשה, אל תעשה כלום, כן, אני רוצה להגיע. אז בוא נעצור אותם ונתקשר למשטרה. כך עשיתי, כן, והצלחתי בסופו של דבר לחסום את המשאית, התקשרתי למשטרה, כשהם הגיעו, הערבים צעקו שאני ניסיתי להרוג אותם, אחרי שאני התקשרתי למשטרה והזמנתי אותם, כן? בסופו של דבר נכנסתי אחרי הבית חולים, שהם עלו על הרגל שלי, למעצר, ואחרי יומיים הגעתי לבית משפט. השופטת אומרת שהיא נוטה להאמין שהסיפור שלי צודק ולא הסיפור של הערבים, אבל מה שקורה בסופו של דבר זה שהיא אומרת שאני בהיריון, למרות שהם ניסו לתקוף אותך ולהרוג אותך. בן אדם נורמלי לא מתנהג בצורה שאתה התנהגת. בן אדם נורמלי עוצר את הרכב, רושם את המספר ולא עושה כלום. אמרתי, כבוד השופטת, פעם אחת בחיים שלי ניסיתי להתנהג כמו נורמלי, וניסיתי לעשות מה שנורמלים עושים, אבל לפני שבוע שמעתי ברדיו שאנס סדרתי ברח מהכלא, וכבר המשטרה השקיעו 750,000 שקל כדי להוקוד אותו. בסופו של דבר שאלתי אותה, כן, כי בסופו של דבר אזרח הביא אותו למשטרה, תפס אותו וגרם למעצרו בחזרה. שאלתי אם היה צריך להשקיע 700 מיליון שקל, 700
ביליון שקל ושהוא ימשיך לאנוס נשים, או שזה בסדר שאזרח עוצר. הרי פה יש מקרה שערבים מנסים להרוג, כן? ואם לא הייתי עושה את זה, הוא היה ממשיך לנסוע, ואף אחד לא היה יודע ולא היו תופסים אותו. אבל, אז היא אמרה לי שבשקט, כולם התחילו להגיד, הוא צודק, ואז התובע עם הגברת התחילו לדון אם לשים אותי במעצר בית, עם תנאים כאלו, אזיקים אלקטרוניים וכך וכך וכך, או בתנאים אצל מישהו אחר, או שאני אשב בכלא שוב פעם עד תום ההליכים. ובסופו של דבר הם החליטו להמשיך לדון וזה וזה וזה, ואני אמרתי אני לא דן על שום דבר יותר, תשים אותי בכלא, אני לא יכול כבר להמשיך, שהמשפחה שלנו נרסה. המשפחה נרסה לחלוטין, סך הכל מה שאני אומר, שבסופו של דבר הגזר דין, אחרי שגם השופט בתוך הדיון עצמו החליט, וגזר דין שלי עכשיו לפני שבוע, שאני אשם, למרות שהוא אמר אני רואה שהערבים עשו כך וכך וכך, שיש סתירות לגמרי בתוך הפסק דין של השופט, עדיין אתה אשם בתקיפה חמורה וניסיון, תקיפה חמורה וניסיון לרצח, כן, סליחה, לא ניסיון לרצח, תקיפה, לא משנה, תקיפה חמורה ואיומים בנשק, וזה פשוט לא יומן, כי הנשק שלי לא היה כמו שהערבי אמר דרוך, הוא אמר שדרכתי את הנשק ואיימתי עליהם, הנשק היה בתוך הנרתיק, לא דרוך, ובסופו של דבר אני אמרתי שזה לא ייתכן, אבל בסופו של דבר אני רוצה שאתם תדעו שאנחנו צריכים עזרה ולהפסיק להילחם נגד התופעה הזאת. 0547-650-532. תודה רבה לכם.